בדרך, עצרנו בפינת החמד הסור, בדרך לתימום, האתר הארכיאולוגי של המאיה של היחיד שנמצא על שפת הים, ואני קונה קפה. תהני. אני נהנית מהנסיעה, אני נהנית מהטיול, אני נהנית מהמקום הזה באמצע שום מקום, אשכרה באמצע שום מקום, יער גשם ימין, יער גשם משמאל, כביש בדרך לטיול, ועצרנו כאן עצירה מדהימה. בכל רב. ועצרנו כאן, קוראים את זה, זה בסדר. כן? ועצרנו כאן, כן, אני מדברת בכל רב. ועצרנו כאן בעצירה מדהימה. אל תיכנסי בבקשה, כי אני באמצע שידור. Gracias. No, she's Canadian. It's a great place. It is a beautiful place. Yes. Beautiful place. Yes. The colors, the people, the food. Yes. And the climate.